שלום לכולם. אז הפאנל שלנו אמור להיות אופטימי ואני מקווה שבזה גם נצליח לעמוד. אז אני מזמינה את מעוז ינון ועזיז אבו סרה, מייסד שותף של חברת התיירות מג'די טורס, טרולה דאוד, מנהלת ארצית שותפה של תנועת עומדים ביחד, וחולוד אדריס, מנהלת שותפה של המחלקה לחברה משותפת בעמותת סיכוי אופוק. רק תבדקו שנייה שהמיקרופונים עובדים, שלא... בוודאי. אף אחד לא מסביר אפשרות שתלמידים ילמדו מכיתה א' ילמדו ערבית בבתי הספר. אני חושב שזה אחד הדברים הכי חשובים שלנו. לא תמצא מתנגדים על הבמה הזאת. אבל צריך להגיד, והנה אני אומרת, צריך ללמוד עברית מלידה. ערבית, עברית אני למדתי יופי. אז כמו שאמרתי, למושב שלנו קוראים חזון לעתיד טוב יותר. ואני אתחיל רגע מסיפור ואגיד שביום שישי האחרון התקיימה ועידת השלום בירושלים, ושם כמובן דיברנו על שלום, אני אגיד גם וידוי נאות, אני הנחיתי את הוועידה, ואחרי כל ועידה שכזאת של הגיע הזמן, אני יושבת כמה ימים ואני מלאה בתחושות אופטימיות כאלה של כן, ואפשר לעשות, ושינוי, ויהיה שלום. ואז אני נפגשת עם המציאות, תוך כמה ימים ספורים בודדים, ולמזלי יצא לי לדבר כשיחת הכנה עם מעוז ועזיז, וככה אמרתי להם, תקשיבו, אני הייתי בהיי, ופתאום נפגשתי עם המציאות. והם אומרים לי, נו נדין, כל פעם שזה קורה, מה הבעיה, תתקשרי אלינו. ובאותו רגע אמרתי לעצמי, וואו, איזה פדיחה, למי אני אומרת? לאנשים שבאמת מנקודה מאוד נמוכה, ועוד שנייה אתם תספרו בעצמכם, אבל ידעתם תמיד לבוא ולהאמין. מעוז איבד את הוריו בשביעי לאוקטובר, עזיז חי, מתקיים וקיים בכיבוש, ותמיד מהנקודות הכי נמוכות, איכשהו ידעתם לקום. תוך שנייה התביישתי בעצמי, אמרתי נדין, למי את מדברת ככה? אבל וואלה, אחד, אני אתקשר אליכם תמיד, שתיים, בואו תשתפו אותנו במה, איך הסוד הזה קורה. אז באמת את מוזמנת להתקשר תמיד נדין. לפני שאנחנו נדבר על חזון ועתיד טוב יותר, אנחנו עוד פעם, אני מבקש ניקח עוד מעט רגע, להבין את התהום שאנחנו נמצאים בה. עזיז ואני, והרבה פעמים גם רולה, כבר שנה וחצי אנחנו מדברים בבתי ספר, היינו בגבעת חביבה השבוע, על במות בארץ ובעולם, וכל פעם אנחנו צריכים לקום מתהום יותר עמוקה בשביל לעשות תקווה. אנחנו אחרי השנה וחצי הכי מדממות, ב100 שנות סכסוך ישראלי-פלסטיני. אני רוצה לקחת רגע, בשביל כל הקורבנות החפים מפשע בעזה, בשביל כל הקורבנות החפים מפשע ביישובי העוטף, בשביל תייסיר, אח של עזיז, בשביל ההורים שלי, בשביל תום גודו, שעד לפני שבוע המשפחה שלו חשבה שהוא נרצח על ידי החמאס 25 שעות אחרי שההתקפה התחילה בכיסופים, ולפני שבוע הודיעו להם שהוא נרצח על ידי צה"ל. אני מבקש מכולנו רגע, נבכה על כל הקורבנות, על כל הפרחים שאיבדנו ב100 שנה, ורגע נחשוב עליהם. תודה, תודה. תקווה היא פעולה. תקווה היא גם פעולה וגם שריר וגם רצף של פעולות שעושים אותה ביחד עם אחרים על ידי זה שבאומץ רב מעיזים לדמיין עתיד טוב יותר ופועלים ביחד על מנת להפוך אותו למציאות. ואנחנו מתרגלים, עזיז ורולה ואת חולוד שאנחנו עוד לא מכירים מספיק טוב אישית, אבל גם את נדין, אנחנו מתרגלים תקווה יום אחרי יום, לילה אחר לילה, וככל שאנחנו מתרגלים את זה יותר, זה הופך לטבע שני שלנו, וכמה שיותר עמוקה, שריר של התקווה מתחזק, ואנחנו עושים עוד ועוד תקווה, ועשינו את זה בוועידת השלום העולמית, עם 60 ארגוני חברה אזרחית, ישראלים פלסטינים, יהודים וערבים, וביחד, באומץ גדול, אמרנו שחייבים לעשות שלום.
ואנחנו נצליח לעשות שלום, וזה הארגון של עזיז ושלי, אינטראקט, שלום עד 2030. עד 2030 יהיה שלום בין הירדן לים. יהיה שלום בין הירדן לים, אבל אם לא תאמינו בזה, זה לא יקרה. עד 2030 שלום, כי אם לא יהיה שלום, כל מה שמדובר עליו עד עכשיו, הגזענות, ההסתה, הפשיעה, הפשיזם, זה הכל מדיניות. זה הכל מדיניות על מנת שאנחנו נתייאש, שאנחנו נאבד תקווה, ושלא נפעל להגשים את הנבואה של כל הנביאים. באסלאם, בנצרות וביהדות יש נבואה אחת. נבואה אחת שהיא שלום בין העמים שלנו. אז בואו כולנו נתרכז בשלום, ביחד נביא שלום גדול. ביחד נביא שלום גדול, ואז ננצח את הגזענים, וננצח את הפשיסטים, וננצח את הפשיעה. אבל אם נתעסק בטקטיקה ובסמנטיקה, ואפילו באסטרטגיה, ולא נחשוב מה המטרה הסופית שלנו, שהיא שלום גדול, אנחנו נהיה פה בכנס הארץ השלישי, הרביעי והחמישי והעשירי והעשרים, והמצב רק ילך וידרדר. חייבים לעשות שלום עכשיו. לגמרי. לגמרי, עזיז. אני חייב לומר שאנחנו לא רק עם חזון של שלום, של עוד 5 שנים שיהיה שלום, שאנחנו חיים את זה ביחד אחד עם השני, עם רולה ועם אלון לי ועם כל החבר'ה שאנחנו עובדים איתם ביחד, ולא רואים את העבודה שלנו, של עזיז ומעוז, אלא של כולם ביחד. הסיבה שבאנו 60 ארגונים ועשינו את הוועדה בירושלים, היא שהבנו ארגון אחד לא יכול להצליח, איש אחד לא יכול להצליח, אנחנו חייבים לעשות את זה ביחד. והעבודה של שנינו, התחלנו לחשוב על איך היחסים שלנו יכולים להיות מודל למה העתיד שאנחנו רוצים. אם זה בשוויון בינינו, למרות שאין שוויון בחיים הנוכחים שיש, במיוחד אני בא ממזרח ירושלים ואין שוויון בכלל, אני גדלתי בלי אזרחות, בלי אפשרות להצביע לכנסת, בלי כל הדברים האלה, עם מחסומים שאני צריך לעבור לבית הספר, אבל בחיים שלנו, בעבודה שלנו, אנחנו תמיד מנסים להיות בעתיד, ואנחנו חיים את זה, את העתיד, ואומרים, אנחנו רוצים להיות המודל, וגם אולי הדבר שהוא מפחיד את כל הפשיסטים וכל האנשים שהם לא רוצים שלום, וכל האלה שהם חושבים רק על איך לפצץ את עזה ואיך להרוג יותר אנשים, הם מסתכלים עלינו ורואים את הדבר שמפחיד אותם הכי יותר. כי פה אפשר לראות מה עתיד יכול להיות. ואז זה לא בא ממקום גם שאנחנו לא מבינים מה קורה. יש לי המון חברים בעזה, יש לי משפחה והמון חברים בשטחים, אז אני מבין מאוד טוב מה קורה. והרבה מהם איבדו משפחה וחברים, חלק מהם בכלא, בלי משפט, אבל אנחנו לוקחים את הכעס שלנו ואת הכאב שלנו ואומרים, אנחנו נשתמש בכעס ובכאב הזה לעשות משהו טוב. זה מאוד קשה, זה מאוד קשה. כשאני שומעת את זה, אני אומרת, איך, הרי המצב לא נהיה טוב יותר, זאת אומרת, זה להמשיך לעבוד כשהמצב נהיה קשה יותר וקשה יותר. תראה, אני עובד הרבה גם בחו"ל. הייתי בשנה שעברה ברואנדה, בצפון אירלנד, בקולומביה, בדרום אפריקה, בכל האזורים שהיה בהם סכסוך, בווייטנאם, ובכולם ביום לפני שהיה מצב יותר טוב, היה הכי גרוע. דווקא בצפון אירלנד, הפיגוע הכי גרוע היה דווקא יום אחרי שהיה הסכם. אז נכון, המצב הוא גרוע, אבל זו בדיוק הסיבה שאנחנו צריכים לפעול. ברגע שיש חושך, אסור ללכת ולישון ולהגיד, טוב, יהיה יותר טוב. מתישהו הפוליטיקה תשתנה. אנחנו לא יכולים לחכות עד שהפוליטיקה תשתנה. אנחנו צריכים לשנות את העתיד שלנו, ולא לחכות למישהו, למשיח לבוא ולשנות את זה. שוקרן. אפשר, לגמרי. רולה, אני חושבת שמתחילת המלחמה אחד מהארגונים שדיברו עליהם גם זה עומדים ביחד, הוא הארגון שגם אולי עשה אחד מהכי הרבה שעשו בפועל, ומהצד השני הוא גם זה שקיבל הכי הרבה אש, לפחות מזווית הראייה שלי. איך ממשיכים לפעול כשאת על הרצף הזה? אני רוצה להתחיל מאיפה שסיימו כאן. זה לא, אנחנו לא נשקר לעצמנו ואנחנו לא נגיד דברים שאנחנו יודעים שהם לא נכונים. המצב לא טוב, והשנים הקרובות המצב הולך להידרדר יותר. יש לנו לפחות עוד איזה 5 שנים שגם מבחינת הממשלה וגם
החברה הישראלית בכללותה הולכת למקום הרבה יותר קשה ורע מהמקום שהיא נמצאת בו כאן כרגע. וזה אנחנו יודעים. אבל השאלה הכי אמיתית שמתחברת לשאלה שלך היא בעצם מה אנחנו מציעים לאנשים, מה אנחנו רוצים, מה הדמיון הפוליטי שאנחנו רוצים לחזק בראש של האנשים. דמיון פוליטי שמאוד מאוד כרגע חסר, כי הממשלה הנוכחית שנמצאת, שכולנו רואים מה היא כן עושה, לא נותנת אפשרות, גם לא נותנת איזשהו אפיק למצב שונה, לשלום, לביטחון אמיתיים בתוך המדינה הזאת, ולצערי האופוזיציה שנמצאת מול הממשלה הזאת גם מפחדת מלקחת צעד קדימה בלהציע חזון אחר לאנשים שנמצאים כאן. רוב האנשים שחיים במדינה הזאת, בחברה שלנו, אנשים שרוצים דברים מאוד מאוד שונים ממה שהממשלה מציעה, אבל בפועל האופוזיציה, מי שיכול לנצל את הרגע הזה של חולשה אמיתית, לא מצליח לנצל. וזה אומר מה אנחנו באמת אמורים לעשות, ואיך אנחנו אמורים לעשות את זה. ובתנועת עומדים ביחד, בתנועה משותפת יהודית ערבית, מה שאנחנו התחלנו לעשות מתחילת ה7 באוקטובר, גם לפני, אבל מה שמאוד מאוד התחזק, זה שיש רגע היסטורי, שאנחנו צריכים לדעת לבחור מה אנחנו עושים ולאן אנחנו הולכים מכאן. האם אנחנו באמת יושבים ומרימים ידיים, או שאנחנו מבינים שאף אחד לא בא להציל אותנו מבחוץ, אף אחד לא יקום יום אחד ויחליט, זה הרגע לשחרר את כל הפלסטינים והישראלים. זה עלינו, זה הגורל שלנו ואנחנו צריכים להחזיק את זה, ולכן מה שאנחנו הצענו ועדיין מציעים לאנשים זה אפיקי פעולה. ברגע שאומרים לנו שאתם לא יכולים לצאת להפגין ולהגיד הפסקת אש, אנחנו עושים את ההפך, יוצאים ומארגנים אנשים בשטח ומצליחים להרים הפגנות של מאות ושל אלפים שעדיין מחזיקות עד ליום זה. ברגע שאומרים לנו השתקה, רדיפה פוליטית, אנחנו מכניסים את כולכם לכלא, אנחנו מנסים להבין מה אנחנו באמת יכולים לעשות בשביל להציע במיוחד לצעירים שלנו ועוד יותר לצעירים הערבים בתוך מדינת ישראל, מקום ומרחב בטוח שיוכלו להתבטא, שיוכלו לעשות ולהרגיש שיש להם מקום שהוא גם בית פוליטי שהם יכולים להיות חלק ממנו. והדבר הכי חשוב שגם מאפשר לנו לעשות מלא דברים למרות שמאוד מאוד תוקפים אותנו, זה עצם העובדה שאנחנו מצמיחים מנהיגים, אבל גם מראים מנהיגות. בתחילת הכנס הזה, נשיא האוניברסיטה פתח בלהגיד ולמתוח ביקורת על זה שסטודנטים ערבים באוניברסיטת חיפה לא הלכו להצביע לבחירות לאגודה. עכשיו, אני נמצאת בתנועת עומדים ביחד. לתנועת עומדים ביחד יש תאים סטודנטיאליים ב-13 קמפוסים ברחבי הארץ. אחד מהם נמצא גם כאן. אני יכולה להגיד שהעבודה של תא הסטודנטים ספציפית בחיפה הייתה למופת. ולא רק זה, גם לסטודנטים הערבים שבשנה האחרונה הייתה להם התעוררות משמעותית. הם הבינו שיש רדיפה פוליטית, והם הבינו שהם צריכים להתארגן בשביל לדרוש את מה שמגיע להם. והעבודה שהם עשו ואנחנו עשינו ברשימה משותפת, ברשימת אל-כרמל שנמצאו בה רוב הסטודנטים הערבים, זה שהם ארגנו סטודנטים והלכו להצביע, והם הצביעו במספרים מאוד מאוד גבוהים. המנהיגות שאנחנו צריכים להראות ושנשיא האוניברסיטה היה צריך להראות על הבמה הזאת, זו העובדה שהוא היה צריך לעמוד ליד הסטודנטים, לתת להם מקום ולגבות אותם ולקחת צד. והצד הזה זה לא צד להשתיק אותם ולהגיד שהם לא הלכו להצביע, אלא זה צד של להבין שהם נרדפים ורודפים על ידי כוחות פוליטיים אחרים בתוך הקמפוס, שלא רוצים שהם ירוצו, כי הם לא רוצים סטודנטים ערבים שיהיו באגודה, כי זה לא טוב לגורמי ימין שיש כאן. אז להראות נוכחות, להראות מנהיגות, להצמיח מנהיגות, זה דבר שאנחנו חייבים לדעת איך לעשות וחייבים להמשיך ולעשות, כי אם אנחנו רואים שינוי אמיתי בתוך החברה הערבית בישראל, זה שאנשים לוקחים אחריות ורוצים לקחת אחריות על המציאות של עצמם, כי הם פשוט מאוד מרגישים שאף אחד לא מגיע ואומר להם באמת, אנחנו באמת כאן בשבילכם, וכך אנחנו מארגנים אתכם. וזו הסיבה האמיתית שלמרות כל השנאה ולמרות כל הרדיפה ולמרות הכוחות הימין הפשיסטי שמנסים לבטל לנו אירועים ולבטל לסטודנטים להיות באגודה ולתקוף הפגנות וכו', אנחנו עדיין ממשיכים כי אנחנו מציעים מרחב פוליטי גם לסטודנטים וגם לאנשים להיות חלק ממנו, להגיד את מה שהם רוצים,
להביא את המסרים של באמת, של מה זה להיות חלק מהחברה הזאת, ומה אנחנו באמת דורשים, דווקא בתוך המציאות המאוד מאוד קשה של גזענות ושל עליונות יהודית שאנחנו רואים בשנתיים האחרונות. לגמרי. אז הזכרנו פה דברים שנאמרו כבר מתחילת הכנס, ואני חושבת שאחד מהדברים שחזרו על עצמם הכי הרבה הוא הפנימה הפוליטית ואיפה אנחנו נמצאים בבחירות הבאות, ומתוך זה כמובן הוא עולה הפסילת מפלגות שאנחנו כל כך אוהבים ומכירים לפני כל תחילת מושב מה שנקרא, וההדרה הזאת הבלתי נפסקת זה דבר שסיכוי עוסקת בו, ואני בעצם אשמח להבין מה התוצאות שקורות בעקבות ההדרה הפוליטית, התקשורתית, כפי שאנחנו העיתונאים הערבים יודעים, איך זה ברקע, והאם עדיין יש לך איזה משהו אופטימי לספר לי? אני מקווה שיהיה לי מה להגיד, שיהיה לי דבר אופטימי שאני אוכל לשתף בו. בהחלט בסיכוי אופק אנחנו עובדים על כל הנושא של ייצוג החברה הערבית בכל מיני במות. אחד המדדים שאנחנו מנהלים זה מדד הייצוג של החברה הערבית בתקשורת, ובאמת ב-24 מדד הייצוג עמד על 1.6. זה הנתון הכי נמוך. הכי נמוך שהיה מאז שהמדד קיים. וואו. ועוד נתון חשוב שיש כל אחד מיוצג בתוך הבמות התקשורתיות בשפה העברית. מה זה אומר? מה זה אומר לנו ומה זה משדר? מה שאנחנו רואות בתוך סיכוי שיש מגמה לא רק בשנתיים האחרונות אלא מאז 21 כאילו של פגיעה מכוונת, מדיניות של פגיעה בביטחון הזהותי של האזרחים הערבים. מה הכוונה בביטחון זהותי שנפגע? זה שכאילו מורות ערביות נכנסות ללמד בתוך כיתה ואסור להם לדבר על הזהות שלהם. שרופאים ערבים ואחיות וסגל רופאים מדבר בערבית והם מקבלים נזיפה על זה שהם דיברו בשפה הערבית. על זה שהתלמידים, סטודנטים ערבים נמנעים להפגין בתוך קמפוסים, או סטודנטים בכלל, תלמידים ערבים נמנעים מלדבר על יום הנכבה, ומנהלים מקבלים נזיפות על זה שהם ארגנו ימי זיכרון. ולכן כאילו אחד המגמות שאנחנו מזהים בה זה גם פגיעה ממוסדת, מדיניות של פגיעה ממוסדת בביטחון הזהותי של החברה הערבית. הדבר השני שאנחנו רואות זה כל הנושא של ערעור על גבולות האזרחות של האזרחים של המיעוט הפלסטיני היליד. בחוקים, המדינה בתקופת המלחמה היא לא יושבת ואומרת אנחנו מתעסקים עכשיו במלחמה וזה מה שמעניין אותנו, היא מסמנת את האזרחים הערבים כאויב מבפנים, יש את האויב החיצוני הפלסטינים בגדה ובעזה, והאזרחים הפלסטינים בתוך מדינת ישראל, המיעוט היליד הוא האויב מבפנים, ואז כאילו כל החוקים שהיא מקדמת, והיא מקדמת הרבה חוקים בכיוון של לערער על האזרחות, על ההסכם בין המדינה לאזרחים הפלסטינים, ודרך חוקים ודרך מדיניות, דרך השתקה, דרך רדיפה, דרך מעצרים לא חוקיים, כל זה משפיע על החברה הערבית. החברה הערבית משתתקת והיא נכנסת פנימה. נדין, את אמרת לי חולוד, אבל את צריכה להיות אופטימית, ואני אנסה להיות אופטימית. אני חושבת שיש כאן הרבה אנשים שפועלים כדי לעצור את החוקים, ולפעמים לא מצליחים. בקואליציה שהיא רוב אי אפשר לעצור חוקים, אבל כן אפשר לבנות ברית, וכן אפשר לעסוק ברמה של השטח בלשנות את המציאות, ובלארגן ימים משותפים. על עוד יומיים יש יום הנכבה, אפשר לעשות פעילויות בנושא הזה, אפשר להנכיח את המורשת ואת הזהות הפלסטינית עד
נוכל כולנו ביחד כאילו לשנות את השלטון. אז אני אגיד גם שלפני סגלוביץ' היה פה, והוא אמר והודה שבמסגרת הנוכחית הפוליטית הזאת, וואלה, כאילו, לא יקרה הרבה מבחינת הישגים. וחשוב שנייה לבוא ולהגיד שוואלה, מה שקורה עכשיו, האם אנחנו מחכים לשינוי, האם השינוי הזה יקרה, כי וואלה, אנחנו רגילים להתאכזב מבחירות, מה שנקרא. האם אנחנו יושבים ומחכים רגע לבחירות הבאות, שרגע המצב הפוליטי יתאזן לטובתנו, או שלא? אני בן אדם שמנסה להיות אופטימי, אני לא מצליחה בזה ברוב ימיי, ויושבים לידי החברים האופטימיים שלי, שבאמת, איך מזיזים בכלל משהו במדינה שידינו כבולות? זו שאלה ארוכה, ואני רוצה לתת גם לחברות שלי מספיק זמן לענות. אנחנו חייבים לדעת שאנחנו יכולים לשנות את המציאות. אנחנו יכולים לשנות את המציאות, והפוליטיקאים שאיבדו את הדמיון הפוליטי, ויאיר גולן שלא מוכן להגיד, אלוף בן שאל אותו, מה תגיד לרמטכ"ל היום? אז אני אגיד לכם, ואני לא הייתי סגן לרמטכ"ל ולא הייתי אלוף. אני הייתי אומר לרמטכ"ל, מה שאמרתי ביום שקיבלנו את ההודעה שהזיעו את אבא שלי, שבועיים אחרי 7/10, אמרתי לראש המוסד, לרמטכ"ל וראש השב"כ, אתם צריכים לעשות עכשיו 4 דברים. אתם צריכים לעצור את המלחמה, תסרבו להשתתף במלחמת ההשמדה בעזה. אתם צריכים להחזיר את החטופים, את החטופים אפשר להחזיר רק בהסכם. אתם צריכים להפיל את הממשלה הפשיסטית, ואתם צריכים לייצר אופק מדיני. לא יהיה ביטחון, לא יהיה ביטחון לאזרחי ישראל, היהודים והערבים, אם לא יהיה ביטחון לפלסטינים בעזה ובגדה. אי אפשר להשיג ביטחון בתקציב ביטחון של 100, 200, 300 מיליארד שקל. זה לא משיג ביטחון. בשביל להשיג ביטחון צריך לרדוף אחרי 2 המצוות היחידות בין תרי"ג המצוות שהתורה אומרת לנו לרדוף. צריך לרדוף צדק וצריך לרדוף שלום. זה הדרך היחידה להשיג ביטחון, צדק ושלום. עזיז. אין לי הרבה מה לומר אחרי מה שמעוז אמר, כי אני מסכים דבר ראשון עם כל דבר, ואני חושב את הדבר הכי יותר שעוזר לממשלה הזו, שאנחנו מתחילים לחשוב שייאוש זה דבר אפשרי, ושאדישות זה האופציה היחידה שיש לנו. אבל אדישות זה אומר מוות, זה אומר מוות לאנשים בעזה, זה אומר מוות גם לאנשים שהם פה במדינה, גם בשטחים, גם בירושלים. זה אומר גם שלשנות עתיד זה יהיה דבר אי אפשרי. ואני גם חושב, לפני 20 שנה, שהייתי מדבר עם חברים יהודים בישראל, היו אומרים לי, תשמע, אני מספר להם על מה שמתנחלים עושים בשטחים, אומרים לי, אבל תשמע, הם מיעוט קטן, הם לא משפיע, הם לא יכולים לעשות שום דבר. והייתי אומר להם, אבל לא, הם לא מיעוט, לא, אל תחשוב עליהם. מה, אין להם כוח, הם כמה חברי כנסת, מה יעשו? ואני חושב עכשיו, אולי נלמד קצת מהחבר'ה האלה, המתנחלים לפני 20 שנה, כי דבר ראשון, היה להם חלום לעשות שינוי והם הצליחו. אז אולי גם אנחנו, הגיע הזמן שיהיה לנו חלום לעשות שינוי, והמיעוט הזה הצליח להשתלט על הממשלה, להשתלט על המדינה ולשנות את המציאות. אז אולי ניקח קצת, אני לא לוקח הרבה מהם, אבל רק את הדבר הזה, הדמיון הפוליטי שהיה להם, שהוא חסר לנו. ודבר ראשון שצריך להתחיל לעשות, שאנחנו לא רואים אחד את השני, כערבי ויהודי, כמוסלמי, כנוצרי, לא משנה, ולראות בעצמנו כאלה שרוצים סיום הכיבוש, אלה שרוצים שוויון ושלום וביטחון, ואלה שעדיין לא. ושאני מסתכל פה, אני לא רואה ערבי ולא רואה יהודי, אלא רואה אנשים שהם איתי במחנה משותף שעובדים לאותו מטרה. מפה זה מתחיל. ואם יש מחקרים שאומרים, אני ומעוז הרבה מדברים עליו, 3.5% מחברה יכולים לעשות שינוי, גם בלי בחירות. 3.5%, יש המון מחקרים על זה, וזה קרה בכל מקום כמעט בעולם. אצלנו זה לא אומר דווקא הפגנה פעם בשבוע, זה אומר דבר שהוא קורה כל יום, ואני יודע שאתם עושים את זה, וזה אפשרי, ולא צריך לחכות, לא 10 ולא 20 שנה. אם אנחנו מספיקים להיות אדישים ומתחילים באמת לפעול, שינוי יבוא.
אנחנו לא מיעוט. אבל אנחנו לא מיעוט שצריך להתחיל לפעול. בבחירות האחרונות למעלה ממיליון אנשים נורמליים, נחמדים, לא הצביעו. וכל ההפרש היה 30,000 קולות. 30,000 קולות. יפה, אני מסכים איתך, אנשים צריכים להצביע, אבל הצבעה זה לא הדבר היחיד שאנחנו צריכים לעשות. לגמרי. רולה? אני חושבת די ברור לנו איפה האנשים שלנו נמצאים, ואנחנו רואים וחווים ומבינים גם את הייאוש והתסכול שנמצא אצל האנשים. אבל לא רק ייאוש ותסכול יש אצל האנשים בחברה שלנו, יש רצון מאוד מאוד גדול לראות באמת שינוי. ושוב, אנחנו חוזרים על זה. הדבר שבאמת חסר ברמה הכי בסיסית זה חזון שמנהיגים שלנו יכולים להחזיק אותו, לשים אותו על השולחן ולהגיד לאנשים, זה מה שאנחנו מציעים, בואו איתנו. כשאני נכנסת למסעדה ואני לוקחת תפריט, אם אין מנה ספציפית בתפריט, אני לא אזמין אותה. וכל עוד אין לנו מנהיגים ברמה הפוליטית, בכנסת, שאומרים שהחזון שלנו זה שותפות יהודית ערבית אמיתית, זה סיום של הכיבוש האמיתי, סיום של המלחמה, זה צעדים קונקרטיים למען רווחה אמיתית לאנשים שחיים כאן, אנשים ימשיכו לחפש את זה, או שישבו בבית ויגידו, אנחנו עדיין מיואשים. הדרך לעשות את זה היא לא פשוטה, אבל היא קיימת. ארגונים, תנועות שטח עושות את זה כל יום, יוצאות להפגין, מדברות על אלטרנטיבה, בונות כוח בקמפוסים, נמצאות עם משפחות החטופים, מגייסות חברה שלמה שהייתה מבוהלת מהמלחמה, בזה להביא סיוע לעזה במשך חודש שלם, ואז מעבירים את הסיוע הזה בצורה אמיתית לעזה. כל אלה הם צעדים שמראים לאנשים שיש להם מה לעשות, יש להם איך להתארגן, ויש להם באמת איך להשפיע על החיים שלהם. מה שאנחנו צריכים מהפוליטיקאים שלנו, זה שיתנו לנו את הצעדים היותר קונקרטיים, גם ברמה הפוליטית, גם בכנסת, ושהם יגידו לנו, אנחנו רוצים שותפות אמיתית שתהיה בכנסת, אנחנו רוצים שלום אמיתי, אנחנו רוצים להילחם על השוויון של כל האנשים שנמצאים בתוך המדינה הזאת. לאנשים יש רצון אז לפעול, אבל מה שבאמת חסר, ואני אחזור על זה שוב ושוב ושוב, זה מנהיגות שלא מפחדת להגיד את הדברים האלה גם בתוך הכנסת. חולוד, מה צריך? שנייה, אנחנו צריכים לסיים. חולוד, אנחנו צריכים לסיים, סליחה אדוני. מה צריך לעשות בשביל שותפות? קודם כל, לסיים מלחמה, כדי שנוכל להיות מוכנים לדבר על שותפות שהיא אמיתית, שותפות שמבוססת על שוויון, שותפות שהיא מבוססת על הכרה והיכרות בעם הפלסטיני כעם יליד. אנחנו צריכים קודם כל לראות שהמלחמה מסתיימת, ואז אנחנו נהיה בנויים. בתוך סיכוי לנו יש גם חזון לגבי איך עושים שוויון ואיך משיגים שוויון ואיך משיגים שותפות. אנחנו פועלות מול מוסדות המדינה כדי לאפשר שזה יקרה, כדי להנכיח את השפה הערבית. אי אפשר שהחוק היום, כאילו שהשפה הערבית היא לא לגיטימית, אז לכן אנחנו פועלות בתחום הזה. צריך לחנך את הילדים שלנו להכיר בנרטיב שלהם, בתוך בית הספר, במערכת החינוך, בתוכניות של שורשים כמו כל תלמיד יהודי. לאפשר לסטודנטים שלנו ללמוד, להפגין ולא למנוע את החופש ביטוי שלהם, לא להשתיק אותם ולפעול נגד ההשתקה. כל זה יכול לקרות רק אם תסתיים המלחמה. המיעוט הפלסטיני לא יהיה בנוי לדבר על שותפות אם האחים שלנו עדיין יהיו במלחמה ובהרג יומיומי. אנחנו לא נוכל להיות אמיתיים בשיתוף, לא נוכל להביא את עצמנו אם הילדים שלנו נהרגים בתוך הבית שלנו. ולכן צריך מדיניות שהיא רואה במיעוט הפלסטיני כשותף שותף שווה, אשר יש לו, יכול להיות שחקן דומיננטי בלשנות את המציאות. אז מלפני יושבים 4 אנשים דומיננטיים מאוד, ואני מזמינה גם את מי שפה לקחת יותר חלק דומיננטי, ולשמוע על הפעילות של כל מי שיושב כאן לידי.
ויאללה, בוא נעשה שלום. נדין, אמרו לי מהארוחת צהריים שיש לנו עוד 2 דקות למשוך את הזמן, שזה 30 שניות. ביקשו מאיתנו. יש דובר, סליחה, אם יש עוד דובר, אז זה הכי חשוב. מעוז, יש לך פה שעון מתקתק. תודה רבה לכם. תודה רבה, שלום עד 2030.